באיזה הקשר? מה המשפט? מה זאת אומרת בסוף? זאת אומרת, או שאומרים שיש מהות או שאין מהות. מה זאת אומרת בסוף? אני אומר, מה זאת אומרת? לא, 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 יבוא מישהו ויגיד, אני לא תופס אותו בלשון, אם אני תופס אותו בלשון, לא, יבוא מישהו ויגיד, אתה אומר שלכל הדברים יש מהות. נגיד, אז הוא יגיד את ההפך, שלשום דבר אין מהות. אמרתי לו, אז הנה, אמרת, יפה. אז עכשיו נעשה מישהו מתחכם, נגיד, לא, אתה אומר שלכל הדברים יש מהות, אני אומר שלחלק יש, לחלק אין. סבבה, לחלק יש, לחלק אין, ולקבוצה שיש ולקבוצה שאין. יש מכנה משותף או אין? שניהם זה אותו דבר. זה מה שאמרתי, בסוף, גם אם תגיד לחלק יש, לחלק אין, אבל בסוף, לשתי הקבוצות האלה, זה כמו תגיד, חלק יש לי בחירה, חלק אין לי בחירה. אבל יש לך בחירה מה לבחור או אין לך בחירה מה לבחור? כי אם אין לך בחירה מה לבחור, אין לך בחירה. ואם יש לך בחירה מה לבחור, יש לך בחירה לכל. אז מה המשותף בשתי הקבוצות של אותו? אתה תמיד בסוף באחד, אתה תמיד בסוף מגיע לאחד. מה המשותף בין שני הקבוצות האלה? עכשיו, בסוף שהגעת לכלום. או יש לכלום. לא, אני רק רציתי להגיד שכשאנחנו בסוף מגיעים לאותה נקודה. השאלה הנשאלת היא, זה אולי יכול להיות שהמהות שיש מהות, אבל היא לא מחברת בין הדברים. אולי יש איזו שאלה אחרת, אולי יכול להיות שיש מהות, אבל המהות לא נמצאת מחוץ לכל הדברים ומאחדת אותם, אלא לכל דבר יש מהות והיא נמצאת רק בתוכו. זה מה שהתכוונתי בכל זה. אני יודע שזה מה שהתכוונת קודם. לא, אולי כל דבר זה בפני עצמו, אין קשר בין הדברים. אבל אמרת, במה שאמרת עכשיו, במילים... מה זה נקרא מהות? אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, שנייה, שנייה. מה זה מהות? מה זה מהות? מהות? לא, זה לא משנה מה אמרתי במילים, השאלה מה אני מתכוון. מילים לא משנות, אנחנו תופסים על הכוונה, לא על המילים, כי המילים בסוף אנחנו מוגבלים. בואי נסי להביא את הכוונה. מהות הדבר פירושו ההוויה של הדבר. מה שבלעדיו הדבר לא יהיה קיים. אנחנו אומרים, תדע לך שמחוץ לכל הדברים יש משהו, אחד, שבלעדיו שהוא כלום, שבלעדיו שום דבר לא יהיה קיים. עכשיו יבוא מישהו ויגיד, לא, אולי נכון, אני מסכים איתך שכל דבר יש לו מהות, נניח, אבל המהות היא בתוך הדבר. אתה אומר שיש מחוץ מאחדת, אתה אומר שיש בסוף משהו שמחבר את שתי ידיים האלה, אתה אומר, הנה, זה יד, זה יד, המכנה משותף מחוץ עליהם מחבר אותם, לא. אני מסכים איתך שיש לזה מהות ולזה, אבל זה בתוכו, זה בשום מקום אין התממשקות בין שתי המהויות השונות. לכל אחד יש את המהות שלו. בוא נגיד, לכל דבר יש את המהות שלו, ואין בלתה. אז קודם כל, בסוף הפעם הגעת להם בלתה. בסוף הפעם הגעת להם בלתה. אבל, אם תתבוננו בזה בהיגיון, זה משפט שהוא לא לוגי. להגיד שהמהות של הדבר היא בתוכו, זה לא לוגי. כי כל הרעיון של המהות, כי זה הדבר היפוכו. זה דבר היפוך. אני חושב בסופו של תהליך שהדבר הוא המהות. הדבר המצומצם הוא מהות. אבל בעיקרון להגיד שהמהות היא בתוך הדבר, ולא בשום מקום אחר, כן, כי בסוף דבר שהמהות היא עצורה. אז עוד פעם הגעת לאותו נקודה. כי בסוף הגעת לאותו נקודה. אבל יש על זה פרקים אחרים, ומאוד הגיוני שזה אפילו בהמשך הפרק. כאן רציתי להגיד לכם שגם על ההיבט הזה חשבו. בסדר? יש את כל הווריאציות, אנחנו מפה משאר הלאה, וגם אם מישהו יגיד, אולי השכל שלנו טועה לגמרי, גם על זה כבר חשוב. על כל הווריאציות. מה שאתה רוצה? גם אם תגיד, אולי הפוך, גם על זה יש. גם המהות להתחלות שדיברת, גם אותה מכיס. אז אתה לא הבנת מה זה מהות, לא משנה. בוא נתקדם. אתה לא הבנת. לא, אני אגיד לך, לא. אין מקיף מקיף, יש מקיף בתוך. אין, שכח החוצה. שכח, תמחק, רק בפנים. שזה מה שאני מנסה לומר בסוף. שבאמת המהות של הדבר היא אחד עם הדבר. אבל אם המהות של הדבר הייתה בתוך הדבר, אז שאלה אם זה מהות מראשונה או לא. אם זה המהות הראשונה, אז לא יכול להיות שיהיה עוד דבר. ואם זה לא המהות הראשונה, אז יש עוד מהות. אם המהות של הדבר היא בתוך הדבר, אז אני אשאל אותך, האם זאת המהות הראשונה של סך כל הדברים? האם קיימים עוד דברים? נגיד בן אדם אומר, אתה יודע, המהות של הדבר היא בתוכו. אני אשאל אותו, האם קיימים עוד דברים? אם לא, אז יש לנו רק דבר אחד, אז הגענו למהות אחת, אז אין צורות. אז מה זאת אומרת המהות בתוך הדבר? אם המהות... עכשיו, אתה אומר לי, האם קיימים עוד... נגיד שבן אדם יגיד, אתה יודע, המהות נמצאת בתוך הדבר. אני אשאל אותו, תגיד לי, מקובל, האם במקביל קיימים עוד דברים בעולם, במציאות? אם יגיד לי לא, אז מה זאת אומרת המהות קיימת בתוך הדבר? מה זאת אומרת דבר? אין עוד דברים. לא, קיימים עוד דברים. אוקיי, עכשיו שנייה. המהות שנמצאת בתוך הדבר היא המהות הראשונה של כל הדברים? אם לא, אז יש מקיף אחר. ואם כן, אז לא יכול להיות שיש עוד דברים. כמו שנקרא... ברקדאון. טוב.
זה רק עניין של קצת שכל להבין, והכל מסתדר. כן, וזה עוד השכל הקטן. תקריא אותנו את הפסקה. אנחנו עדיין במסגרת ההיגיון. לא, לא הבנתי מה לשאול. לא רק שאפילו מה אני רוצה לשאול. לא הבנתי. טוב. וגם תחזור על מה שאני אמרתי. תחזור. אני רק נהניתי. אז נסביר עוד פעם. לא, אבל זה בעיה חמורה, כי יש את ההרצאות של הרבנים שהם מרצים, ואף אחד לא מבין מה הרב אומר, וכולם מוחאים כפיים, איזה חכם, מה הוא אמר? לא אומר שטות. אני לא רוצה שפה זה יידרדר למצב כזה, כי בסך הכל צריך להבין אותי. תקשיב, עוד פעם אני אסביר. תבוא בן אדם ויגיד, יש מהות, אני מוכן לקבל שיש מהות, אבל המהות נמצאת בתוך הדבר עצמו. זה המהות, מה אני טוען? אני טוען שני דברים, יש מהות אחת שמקיפה אותה, זה מה שאני אומר. רואו מישהו ויגיד, לא. המהות של הדבר, ההוויה שלו נמצאת רק בתוכו, לא מחוצה לו. עכשיו, אני אשאל את הבן אדם, אוקיי, מה אתה אומר? אתה אומר שהמהות של הדבר, מה שמחיה את הדבר, נמצא בתוכו ולא מחוצה לו. עכשיו, האם במקביל לכך שקיים דבר שהמהות שלו בתוכו ולא מחוצה לו, ולא מחברת אותו לשום דבר אחר, האם במקביל קיימים עוד דברים נוספים? כן. אם הוא יגיד שלא, אז מה זאת אומרת המהות של הדבר? מה זאת אומרת המהות של הדבר? כאילו, זאת אומרת דבר, זה אומר שיש לו שונה. נכון. אחרת, מה ההבדל בין המהות לדבר? אחרת המהות והדבר הם אותו אחד, כי אם יש מהות ודבר, אז מה ההבדל בין המהות לדבר? למרות שאם אתה אומר המהות, כי עדיין יש לך גם הבדל בין המהות לדבר, אז מה המהות, גם אפשר לשאול, אז מה ההבדל, מה המהות של המהות והדבר? אבל, נגיד שבן אמר לא, בוא נלך על הצד שבן אמר לא, יש מלא דברים, אבל המהות שלהם בתוכם. האם המהות שבתוך הדבר היא המהות הראשונה שמחויבת המציאות? כי אם לא, אז יש משהו שמקיף את הכל. ואם כן, אז לא יכול להיות שיש עוד דברים. אז אין כן. לכן, שנייה, ואף על פי כן אני אומר שזה ככה. אני תמיד בסוף אגיד לך, מה אני אומר שזה ככה? אבל זה בפרק אחר כמו שאתה... לא, זה בהמשך של הפרק הזה, אבל שנייה. אני בא להגיד כזה דבר. המהות, מהות ראשונה, לא יכולה להיות רק בתוך צורה מסוימת. המהות הראשונה של הדבר, מחויבת להיות מחוץ לדבר, לא בתוך הדבר. כי אם היא בתוך הדבר, ולא בשום מקום אחר, והיא הראשונה, אז לא יכולה להיות הדברים. החומר הראשון של הדבר הזה לא יכול להיות שהוא נמצא רק בתוך הדבר הזה. לא. כי אם הוא רק בתוך הדבר הזה, ואם הראשון, אם החומר הראשון שממנו עשוי הדבר הזה לא נמצא בשום מקום אחר, אז לא יכול להיות שום דבר אחר. מה אכפת לנו שכל דבר יהיה את החומר הראשון שלו? נכון, בדיוק, מה חשבתי? הראשון שלו. סבבה, אז יש ראשון של כל הראשון שלו. צמצמת הראשון שלו. נכון. אז ומה יש לפני הראשון? ומה מאחד את כל הראשון שלו, הראשון שלו, הראשון שלו? לא הראשון של כולם. לא, כי לא אכלתם כלום. שום דבר, נכון, זה מה שאמרתי, אין מהות, זה בדיוק מה שאמרתי, אין מהות, נכון, אז אין מהות מאחד אותם, נכון. אין מהות, יש מהות. זה בדיוק מה שאמרתי, נכון, אבל באתי להגיד שאם תנסה לקחת את הראשון, ולהגיד לא, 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 הראשון נמצא בתוכו, אז איך יש עוד דברים? הבנת? אבל אפשר להגיד גם בתוכו וגם מקיף אותו. ואז גם תמיד צריך לשאול מה מבדיל בין המהות של הדבר לדבר. אם יש מהות, יבוא בן אדם ויגיד, אתה יודע, יש מהות ויש דבר, והמהות הראשונה ממלאת את הדבר ויש רק את הדבר הזה. גם זה לא יכול להיות. אוקיי, אז אלף. מה ההבדל בין המהות לבין הדבר? אם זה אחד וזה אחד, מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז למה אתה אומר זה מהות וזה, למה אתה אומר זה המהות וזה הצורה? אתה אומר, זה הצורה, כי זה ביחס למשהו אחר. אז יש עוד דבר. ובפשיטות, בשכל הפשוט, יש משהו אחד שתמיד מקיף את הכל. בסדר? אבל מהות ודבר, ביחד, הוא גם מקיף וגם ממלא. שנייה, מה? מהות ודבר ביחד, זה כבר מהות חדשה? אם את שואלת, אז כן. אם הצלחת להגדיר את זה מחדש, אז כן. נכון, כן, הבנתי עכשיו את השאלה, התשובה היא שכן. אבל אינסטינקטיבית אני אגיד לך שכן, כי אם הצלחת להגדיר את זה בצורה שונה, זה דבר חדש. הבנת? כן. קודם כל כן, אבל אם הצלחת להגדיר את זה בצורה חדשה, זה דבר חדש. כן, הבנתי. יש מהות, יש דבר, ויש מהות ודבר. אליעד, אבל הוא גם מקיף וגם ממלא. נכון? גם זה נכון. הלאה, ואם ניקח לדוגמה... גם זה נכון. אה?
כי מדהים, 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 אבל כרגע אנחנו לא שם. ואם ניקח את הידיעות שאותם האדם יודע ונתבונן מהי בעצם ידיעה, נראה שאדם יודע המון צורות שונות של שום דבר. זה כמובן מכוון אליך הטקסט הזה, אליך שם. אתה יודע למה, כן? אתה מתבונן בדברים האלה. אז מה כתוב? אם ניקח, תקריא עוד פעם, ואם ניקח... ניקח לדוגמה את הידיעות שאותן האדם יודע. ניקח לדוגמה דבר שבן אדם יודע. לדוגמה, אני יודע שהשם מזורחת, אני יודע שזה שולחן, ונתבונן... מהי בעצם ידיעה? מה זה ידיעה בעצם? מה זאת אומרת, אני יודע שזה שולחן, מה זה ידיעה? נראה... שאדם יודע המון צורות שונות של שום דבר. מה זה אומר? תמשיך, אני נראה. כי המשמעות של הדבר לא נמצאת בתוך הדבר עצמו, אלא בדברים שנמצאים סביב הדבר עצמו. אז קודם כל בפשיטות, כל מה שאתה יודע, אתה בראש שלך מצליח לחשוב על שום דבר בצורת משהו. אם אמרנו שהמקיף של כל הדברים הוא כלום, זאת אומרת שכל מה שיש לך בראש כדבר, זה כלום בצורת משהו. איך זה יכול להיות? שאלה אחרת. רמב"ם תקן. דוגמה, זה שולחן. אם בסוף אנחנו מגיעים לזה שהמהות של כל הדברים היא כלום, היא מחוץ לכל הדברים, דיינו מחוץ למקום, מחוץ לזמן, דיינו כלום. המהות של כל הדברים זה אטומים, בסדר? חוץ לאטומים יש לנו מקום וזמן. מה יותר, תלך יותר עמוק, בסוף הגעת מקום וזמן. מה יש מתחת למקום ולזמן? כלום. לפני המפץ הגדול, בסדר? לפני. זאת אומרת שכל מה שאתה חושב עליו, אתה חושב על כלום שנהיה משהו. בוא נלך לפי המדע. היה מפץ, היה כלום, מפץ, משהו. זאת אומרת שאתה עכשיו חושב על כלום שהפך להיות משהו. בסדר? בפועל זה כלום שהוא כרגע נראה. מה הקשר למפץ? מה לפני המפץ? תשובה בפרק אחר. עכשיו תרכז. עכשיו תרכז, תרכז שנייה. זה לא משנה מה לפני המפץ. מבחינת ההגדרה שלהם קוראים לזה כלום. בהגדרה קוראים לזה כלום. אבל אני לא אומר לפני. אני לא אומר משהו שפעם היה כלום ועכשיו נראה לך משהו. משהו שכרגע עשוי מכלום. כרגע זה בסוף מקום בזמן שזה כלום. זאת אומרת שהשולחן הוא כלום שעשוי... לא, הוא כלום בצורת שולחן. כלום בצורת בן אדם. כלום בצורת כלום. בצורת בן אדם. אוקיי. עכשיו, אבל רגע, זה קודם כל בפשיטות. הבנו שאתה יודע מלא דברים שבעצם כלום. זאת אומרת, אז אם זה כלום, איך יכול להיות שאני יודע כל כך הרבה דברים? איך יש לצורה? עכשיו תבין למה אתה לא מצליח לעשות סדר בדברים. איך ציפית? רגע, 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 שאלה לי. כן, למה אתה לא מצליח להיות בטוח בשום דבר? מה ש... למה? כי אתה בטוח בשום דבר. אתה בטוח בשום דבר. אתה בטוח בכלום. כי הכלום הוא היחיד שקיים שם. אבל זה לא מה שכתוב פה. זה רציתי קודם כל שתבין את זה בפשוט. עכשיו פה כתוב עוד הסבר. מה שנכון לגבי המקיף של הכל, אז זה נכון גם לכל חלקיק הכי קטן שיש ביקום. נכון. אבל מה כתוב? פה כתוב משהו אחר, המשמעות של הדבר. רגע, שנייה, שנייה. אז המהות...